את הדברים שבעצם אני אציג זה איזושהי רדוקציה, גרסה מצומצמת ומאוד מאוד שעברה הנחתה, מפאת המורכבות, לדברים שאני וטלי בולמן פרסמנו לפני מספר שנים. ואני אציג בעצם את הרקע לדברים, כי אני חושב שהדברים שיוצגו יש בהם ממד טכני, ולפעמים הממד הטכני הוא גורם לסבל ולחוסר הנאה. אבל אני חושב שהפרספקטיבה הגדולה מאפשרת להבין אולי למה בעצם מתעסקים בשאלה הזו, ובכלל אולי טיפה להעיר את המקום של תומאס, את המקום בכלל של פילוסופיה ימי ביניימית, מדיאבלית, כי בעצם הדברים האלה הם ליוו את התפתחות החשיבה המערבית במשך מאות רבות של שנים, והיום, כפי שכולנו יודעים, זה לא בדיוק הדומיננטיות של החשיבה הימי ביניימית מאוד מאוד פחתה, ואני הגעתי לפחות לשאלות הספציפיות האלה לאור ביקורת של היידיגר, שהוא בעצם שוטח כנגד הפילוסופיה המדיאבלית, בעיקר כנגד תומאס, למרות שנראה שהוא עושה את דרך קריאה בסוארז, אז זה ככה קצת לפעמים מבלבל. אבל היידיגר, מי שלא מכיר, הוא בעצם אולי גדול הפילוסופים במאה ה-20, ההשפעה שלו היא באמת, אין להמעיט בה, על כל האופן שבעצם, כל הענפים השונים במדעי הרוח. והוא הכיר היטב למרות שכאמור אני קצת מסופק אם קרא את תומאס לגמרי ישירות, אבל הוא התעסק הרבה במדיאבליסטים. את הדוקטורט שלו הוא כתב לא הדוקטורט, ההביליטציה שלו הוא כתב על מי שהוא חשב שהוא דן סקוטוס, אחרי זה הסתבר שזה תומאס מארפורט, אבל זה לא עניין עקרוני, והשפיע לדעתי בצורה מאוד מאוד משמעותית על אולי העניין העקרוני ביותר של החשיבה של היידיגר, זה איזשהו מעבר משאלת הישות לשאלת משמעות הישות, ואת הדבר הזה הוא לוקח, אני חושב, מתוך הסיפור הזה בטיפול שלו בגרמטיקה הספקולטיבה שהוא מטפל בה בהביליטציה. אז בכל אופן, חיבור מאוד חשוב שממש התפרסם לצד ישות בזמן, החיבור המרכזי שלו ב-1926, Basic Problem Phenomenology, הוא מקדיש חלק משמעותי בעצם למדיאבליסטים, והנזק שהוא עושה בעצם לימי הביניים לדעתי הוא עצום. הוא בעצם, אם אנחנו מדברים, הוא עושה להם דה-לגיטימציה כזו שהרבה מאוד אנשים שמגיעים מחלקות לפילוסופיה, כשמציגים בפניהם את ימי הביניים, מבחינתם זה כמו שאדם דתי מסביר לנו שבעצם אנחנו מנצחים במלחמה בזכות התפילות. כלומר, אנחנו מסתכלים על זה כעל פסדו מדע או כפסדו פילוסופיה, ודווקא ההיכרות היחסית אינטימית של היידיגר, אני חושב, מאוד מסייעת לו על מנת לפגוע במהימנות של החשיבה הימי ביניימית. בטקסט שלו שמה הוא בעצם, יש שני עניינים עיקריים שהוא מפנה כנגד החשיבה הימי ביניימית. אחד זה הטיפול של המדיאבליסטים בסיפור הזה של מהות וישות, והעניין השני זה דברים שהוא אומר כנגד מושג האמת כהתאמה. זה בעצם מושג האמת המשמעותי ביותר בעצם שתומאס מחזיק בו, והוא עושה הרבה מאוד עבודה לאורך השנים. בכל אופן, כאשר אנחנו ניגשנו להתמודד עם מה שהיה להיידיגר לומר, מצד אחד רצינו להפנים בדיוק את שורש הביקורת שלו, כי אכן יש דברים, זה לא דברים מופרכים, ואפשר ממש לראות את זה בתוך הפרשנים השונים במקרה הזה של תומאס, שאכן חוטאים בכשלים שהיידיגר מצביע עליהם, ספציפית מה שהוא קורא בשם הבעיה האונטו-תיאולוגית, שזה איזושהי קפיצה שהאדם עושה בעצם מהחשיבה שלו אל אלוהים, הרבה פעמים דרך הסיפור של קוזליות או דברים כאלה,
בצורה כזו שאנחנו בעצם קופצים מעל הפופיק ומגיעים למשהו שאנחנו לא יכולים באמת לדבר עליו או להכיר אותו. וכמו שאמרתי, העניין השני זה קשור במושג האמת, ופה בעצם רצינו מצד אחד לראות את הביקורת, ואז לנסות להשתמש בזה בשביל להציג גרסה של תומאס שהיא חסינה יותר לביקורת הזו, כך שאנחנו מנקים החוצה מרכיבים שלא מתמודדים או מבצעים את הכשל הזה, ולהציג גרסה יותר חזקה, יותר robust של תומאס, בצורה כזו שאכן יכולה לעמוד כנגד הביקורת הזו של היידיגר. אז בעצם מהנקודה הזו אנחנו נעבור פנימה אל תוך הדיון, ואני באמת מקווה שהטכניות של הדברים לא יעפיל על ההבנה של מה זה משרת. תומאס יש לו חיבור מרכזי שבשם דה וריטטה, ששם הוא מטפל בשאלת האמת, והוא מציג מספר הגדרות. אני מציג פה את שתי הגדרות שמבחינתי הן המשמעותיות ביותר. ההגדרה הראשונה זה אמיתי הוא מה שהינו, את זה הוא מצטט פה את אוגוסטינוס, ומה שהוא בעצם מתכוון זה שבעצם יש את הדבר כפי שהוא שנמצא באמת, והאמת זה בעצם התוצר של הדבר כפי שהוא באמת. וההגדרה השנייה זה אותה הגדרה מאוד ידועה, שאמת היא התאמה בין הדבר והאינטלקט, כלומר יש לנו את הדבר כפי שהוא בעולם, ויש לנו את הדבר כפי שהוא בתוך שכלנו, וכאשר יש התאמה ביניהם, אז אנחנו אומרים אמת, וכאשר יש חוסר התאמה, אז אנחנו יכולים לדבר אולי על חוסר אמת, או על אי אמת, או על שקר, מה שביניהם. בכל אופן, אנחנו בתוך הדברים האלה, תומאס בעצם מעדיף את ההגדרה השנייה, למרות שאני חושב שיש ביניהם, אפשר למצוא ביניהם גם דמיון, והוא בעצם מסתמך על דבריו של אריסטו, שהאמת והשקר אינם נמצאים בדברים כי אם במחשבה. אריסטו בעצם מייחס את האמת למשפטים שאנחנו אומרים, כאשר לגביהם אנחנו יכולים להגיד האם המשפט הוא אמיתי או איננו אמיתי. אנחנו לא אומרים לגבי דבר בעולם, אלא האמת הוא ביחס למה שאומר המשפט. להיידיגר הוא נותן דוגמה מאוד טובה לדעתי בשביל להבין את שורש העניין, מה הקושי שלו. עכשיו, זה לא שיש לו קושי עם ההגדרה הזו, אבל מה שמפריע להיידיגר זה מאיפה בכלל ההתאמה הזאת, מה מאפשר אותה. והדוגמה שהוא נותן זה דוגמה של מטבע של 5 מרק, והוא שואל, אם אני מסתכל על המטבע, אז אני רואה שהמטבע הוא עגול, אני רואה שהמטבע הוא עשוי ממתכת ושיש לו צבע כסף והוא קשה ויש לו כל מיני מאפיינים פיזיקליים כאלה ואחרים. ומצד שני, כאשר אני אומר שזה מטבע של 5 מרק, אני כבר מדבר על ערך מסוים. יש לי פה איזושהי אמירות שאני בעצם משייך לאותו המטבע, שהן לא נגזרות בעצם מתוך הדבר עצמו. ואז הוא שואל, באיזה מובן אנחנו אומרים ש5 מרק זה המטבע הזה, מאיפה אני מדבר על ההתאמה הזו. ואת השאלה הזו בעצם, את השאלה מה מבסס את האפשרות בכלל להתאמה, זה בעצם המקום שממנו לפחות אני אנסה להציג לכם את המענה או את הכיוון, שאני אציג לכם את הפתרון האטומיסטי שלנו, שדורש להיכנס פנימה לתוך הבנת השאלה של המהות ושל הקיום, ומה זה בכלל, ואיך הם בעצם קשורים אחד לתוך השני, כאשר בסופו של דבר אני ארצה להראות לכם טוב, אני בעצם השקף הבא. בכל אופן, רק אולי איזו הקבלה מסוימת למי מכם שטיפה מכירים דקארט, אפשר לומר בצורה דומה, כאשר דקארט מדבר על זה יש לנו גם את העצם המתפשט וגם את העצם החושב, זה שני עצמים שבעצם קשורים אחד בתוך השני, אז עולה פה השאלה מה בעצם ההתאמה שבין העצם החושב ובין העצם המתפשט. זו שאלה בעצם שהיא קריטית בפילוסופיה,
איך אנחנו בעצם מסבירים את ההתאמה הזו שבין המערכת הפנימית החושבת ובין המציאות. אז כאמור, השאלה היא מה מבסס את אותה התאמה שבין הדבר והמחשבה, ואני רק אגיד שבעצם על מנת שהפתרון יעשה עבודה או שיענה על מה שאנחנו מצפים, אנחנו צריכים בעצם לבסס נקרא לזה, את האוטונומיה של הדבר שנמצא במציאות מהמחשבה שלנו, אוקיי? זה מה שאני ממש משתמש פה במונח של היידיגר, ה-opposedness. אם אנחנו רוצים לתת למציאות שהיא תהיה self-standing, אנחנו חייבים שתהיה לה נפרדות עקרונית מהחשיבה שלנו, והיא לא תהיה איזושהי תוצר של החשיבה שלנו, כמו כל מיני פילוסופיות כאלה ואחרות, שבהן המחשבה יוצרת את הממשות, והרי ברור, לפחות מנקודת המבט של האל, שהחשיבה שלו אכן יצרה את המציאות, אבל לא ככה דברים בצד שלנו. אז אני אציג את התשובה הקצרה, שגם תופיע בסוף, ואז אני בעצם מנסה להראות את המרכיבים שלה. הפתרון שאנחנו הצגנו זה שבעצם מה שבסופו של דבר מספק את ההתאמה הזו, זה האופן שבו המיינד, השכל, בונה את אובייקטי החשיבה שלו, והוא בונה אותם באופן כזה שהם מכילים באופן סימולטני גם את הדבר מבחינת הקיום שלו, וגם את הדבר מבחינת המהות שלו, והדבר הזה מייצר ניגוד מובנה שבין שני המרכיבים, אבל זה ניגוד מובנה שהוא מלכתחילה מותאם, ולכן הם קשורים פנימה על ידי תהליך האבסטרקציה של השכל שמייצר את האובייקטים, ולאחר מכן גם מציג אותם לנו לחשיבה. אז אני רק אומר כמה דברים על מהות וקיום, שאולי משהו שלא אמרתי לפני כן. גם שאלת המהות והקיום וגם שאלת האמת, אלה שאלות מרכזיות בתיאולוגיה של תומאס. כאשר הזכרתי מקודם את הגדרות האמת, במשפטים הוא משתמש בעניין הזה של האדקווציה, גם בשביל האדקווציה שבין הדבר והמחשבה, וגם לאדקווציה שיש בין השכל האלוהי ובין הנבראים. אוקיי, אז יש פה אדקווציה כפולה. ולמעשה מערכת האדקווציות האלה מובילות אותנו דרך מושג האמת אל השכל האלוהי, והאופן שבו הוא בעצם חושב את האובייקטים שלו, ודרך החשיבה בעצם מביא אותם לקיום. וכמובן שאלת הקיום ושאלת המהות אלה עניינים עקרוניים בתיאולוגיה של תומאס ביחס לאלוהים, ששם המהות וקיום הם בעצם באחדות, אותו הדבר למעשה, כאשר הוא מדבר בעצם אתה הזכרת, יונתן, את זה שהוא אקזיסטנציאליסט, אז אחד המאפיינים שלו זה שבעצם יש לו, אחד המרכזים שלו זה ה-act of being, בעצם האסה, זו פילוסופיה של פעילות הישות, ולכן ברובד האלוהי זה מגיע לכדי אחדות, אבל לא כן כשזה מגיע אלינו. ופה אני מצטט מתוך היידיגר כשהוא מנתח את הסיפור, הוא אומר כל ישות היא יש, אנס, ודבר רס. הרס הוא מהות עם תוכן ממשי, המה, הדבריות שבדבר. ההוות היא המציאות של כל מהות בטבע. כיצד עלינו להבין את אופן ההיות של היש? כיצד יש להגדיר את הקשר הפנימי של הממשות והמהות? אוקיי, אז זו השאלה שבעצם היידיגר מציב, זו שאלה ימי ביניימית קלאסית, שהוא בסך הכל שם אותה במרכז והיא חשובה. אני רק אגיד שלפחות בתוך המערכת הסכולסטית של תומאס ואחרים, יש לנו מערכת שנקראת המערכת הטרנסצנדנטלית, שלמעשה כל אובייקט, כל דבר, כאשר הוא אובייקט של החשיבה שלנו, למעשה ישנם מספר מושגי על הם חייבים לחול עליו בעצם מתוך הלוגיקה העקרונית של החשיבה עצמה. המושג הראשון זה אנס, היש, הרס, הדבר, כלומר המהות של הדבר, האחדות שלו, האמת, שזו אותה התאמה שיש בין הדבר ובין המחשבה, ולבסוף הטוב, שזה ההתאמה שבעצם בין הדבר ובין התכלית שלו, ולכן זה עניין מאוד מאוד עקרוני שכל המערכות האלה הן משחקות אחת עם השנייה, זה מין לוגיקה כזאת שאחד מטיל על השני את הצל שלו. אז אנחנו בעצם מתחילים פה את הקריאה יותר בפנימה אל תומאס,
מה זה בעצם מהות, מה זה קיום, מה היחס ביניהם, ולפחות הטקסט המרכזי שאנחנו התעסקנו בו זה The Entity Essential, זה בעצם הטקסט על מהות וקיום, ששם כאמור אלוהים משחק משחק מרכזי, בסופו של דבר הוא היעד של כל הסיפור הזה, אבל אנחנו בגלל סיבות שקשורות בביקורת של היידיגר למעשה חותכים את אלוהים ושמים אותו מה שנקרא בתוך סוגריים. ואני מצטט פה מתוך דברים שהוא בעצם אומר על מהות וקיום. כל מהות יכולה להיות מובנת מבלי לדעת דבר על קיומה. אני יכול לדעת לדוגמה מהו אדם או פיניקס ולעדיין להיות בור לגבי השאלה אם יש להם קיום במציאות, מכך ברור שקיום שונה ממהות. אוקיי, אז לפחות בקריאה הראשונה שאנחנו עושים, הדגש של כל הסיפור, זה קודם כל שיש לנו יכולת בשכל לחשוב את הדברים בצורה שהיא בלתי תלויה בקיומם, ומכך אנחנו לפחות באופן ראשוני גוזרים את זה שמהות וקיום הם כאילו נפרדים זה מזה ובלתי תלויים. יש כאלה שיגידו שיש פה מה שנקרא הם מובחנים באופן ריאלי זה מזה, לפחות על פניו ככה זה נראה. אבל אם הולכים טיפה אחורה, אז הוא נותן לנו שתי דרכים להתייחס אל המהות. הדרך הראשונה זה מה שקורה בשם באופן האבסולוטי, לפי משמעותו ההולמת, ומשמעות הדבר זה שכאשר אנחנו לוקחים את הדבר רק לפי תכונותיו ההכרחיות, המהותיות. כלומר, באופן שהוא לא תלוי במימוש הספציפי שלו, או בהיבטים הקונטינגנטיים, שהוא גבוה או נמוך או שמן או בעל צבע כזה או אחר מבחינת התכונות שלו. הדרך השנייה זה לפי הישות המסוימת שיש בו בזה או באחר. כלומר, אנחנו מתייחסים אליו באופן קונקרטי ביחס למימוש הספציפי שלו, כאשר אני רואה את התפוח, זה התפוח האדום, המתוק, החמוץ, כזה שמתקיים, וכאשר אני אומר מתקיים, אפשר לקחת אותו בשני אופנים, מתקיים בעולם, או מתקיים בתוך החשיבה. אוקיי? ומה זה אומר מתקיים בתוך החשיבה? אנחנו תכף נגיע לזה, כי למעשה כאשר אני חושב עכשיו על התפוח שכתבתי כשהייתי בקטיף בגולן ויש לי עכשיו תמונה בתוך הראש, בעצם אני מייצר פה איזושהי אינסטנציאציה של אותו התפוח בתוך שכלי. אז באופן אבסולוטי זה מתבסס בעצם על היכולה להיות מובנת, על אותו הדבר שמאפשר את המובנות של התפוח בשכלי, בצורה שהיא לחלוטין בלתי תלויה בקיום כזה או אחר. דיברנו על תפוח, אבל תפוח אני מכיר. מה לגבי פיניקס? אוקיי, כאשר אני מדבר על הפיניקס, אני בעצם מדבר על משהו שמעולם לא ראיתי, אוקיי? ועם זאת יש לי יכולת לדבר עליו, וזה מובן לי, כמה שזה מובן לי, בלי תלות בשאלת הקיום. אז זה לפחות באופן האבסולוטי. עכשיו, על פניו היה נשמע שבעצם יש לנו פה איזה שהן מהויות נפרדות, בלתי תלויות, כמו בעולם אפלטוני כזה או אחר, שבעצם עומדות בפני עצמן. אבל לפחות הטענה שלנו שזה לא בדיוק המקרה. כי למעשה אנחנו לא מגיעים אל המהויות האבסולוטיות באופן מיידי. אנחנו על מנת להגיע אליהן, אנחנו תמיד צריכים מימוש מסוים שבאמצעותו אנחנו חושבים את אותן המהויות. המהות האבסולוטית היא אף פעם לא אובייקט מיידי של מחשבה. תמיד כאשר אני אומר תפוח, אני צריך שיהיה לי בתוך הראש איזושהי התממשות, אפילו מאוד של סקיצה של תפוח, שאני בעצם, של הכוח המדמה, שעל גביה אני בעצם מבצע את החשיבה אודות התפוח. בעצם התפוח משתקף, התפוחיות משתקפת מתוך התפוח הזה שבראשי. וכך נוצרת למעשה תלות שבין החושב ובין הנחשב. הנחשב הוא לחלוטין תלוי בפעילות של החשיבה עצמה שמקיימת אותו באקט החשיבה. עכשיו אני מגיע פה לאיזשהו מקום שהוא באמת טיפה מבלבל, ואני מסתמך פה על איזושהי הערה של אחד הפרשנים, אדם בשם ג'וזף בוביק, שכותב את ההקדמה לתרגום לאנגלית, ואני אקרא את זה רגע פעם ראשונה ואז אני אראה את הדגשים.
עם זה שבאמצעותו דבר קיים בעולם הממשי, הוא מושכל באופן שקיומו בעולם הממשי אינו כלול במושכלותו, נובע שהאחרות בין מהותו וקיומו היא האחרות בעולם הממשי. המהות הנבחנת באופן אבסולוטי היא היכן שקיימת זהות בין החשיבה והממשות. אז אני בטוח שכולכם מיד אומרים ברור. אז מה שהוא בעצם שם את האצבע עליו, זה שכאשר אנחנו מדברים על משהו שקיים בעולם, וכאשר אנחנו אומרים שזה משהו שהוא, יש לו, הוא מושכל, זה לא איזה מין משהו שהוא לא מוכר, הוא לא מובן. אבל אנחנו מדברים על כך שקיומו אינו כלול במושכלותו, ומי שמכיר את אנסלמוס יודע שבעצם אנסלמוס גוזר את קיום האל מתוך הרעיון של האל. לא. פה אנחנו מדברים על משהו שהקיום שלו לא נובע מתוך המושג שלו. אוקיי? ואז כאשר אנחנו מבינים שהקיום שלו לא נגזר מתוך המושג, אזי בעצם הקיום שלו חייב לבוא מתוך החירות, משהו אחר מהמושג, והחירות הזו נמצאת בתוך העולם הממשי. עכשיו, מה שהוא נותן לנו בתוך ההסבר הזה, זה איזשהו מחשבה. יש לנו את העולם הממשי, ויש לנו את המקום שבעצם המחשבה והעולם נפגשים, ושם חייבת להיות איזושהי זהות מסוימת. אוקיי? אם אני עכשיו רוצה לתפוס משהו, אני צריך שהיד התופסת שלי באיזשהו מובן תהיה מותאמת אל האובייקט הנתפס, כך שהיא יכולה אכן לייצר את אותה זהות, כי יד ברגע שתופס את הכדור, יש בעצם זהות בין היד והכדור. אוקיי? זה המקום שנתפסים. עכשיו, דברים אחרים יכולים להמשיך הלאה, אבל המקום שהמחשבה והעולם נפגשים, חייב להיות מבוסס על איזשהו אינטראקציה עקרונית, שבלעדיה המחשבה לא יכולה להכיר את העולם. אוקיי? אז הדבר הזה חייב לקרות, והמקום הזה של הזהות זה מה שבסופו של דבר המהות האבסולוטית. אוקיי? זה ההיבטים הלא קונטינגנטיים של הדבר, שלמעשה המחשבה מסוגלת לתפוס אותם. עכשיו, ההיבטים הנוספים של הדבר, זה מה שאפשר לקרוא לזה, זה מה שמגיע מהחירות, שאני תכף אכנס לזה. עכשיו, כאשר אנחנו שואלים בעצם מה אנחנו פוגשים פה בתוך הראש, כשאנחנו חושבים על אובייקטים, אנחנו לא פוגשים למעשה את הדברים בעולם. מה שאנחנו פוגשים זה את הייצוג החושי שהתודעה שלנו מציגה בפנינו. הייצוג החושי הזה זה מה שכונה בשם הפנטזמטה, שהוא בעצם מציג אותו הכוח המדמה, ואנחנו עשינו איזשהו מהלך שבעצם בא ואומר, בשביל להימנע מהכשל של היידיגר עם הבעיה האונטו-תיאולוגית, אנחנו במקום לבוא ומהתודעה שלנו לקפוץ אל הממשות, אנחנו בעצם נגיד שזירת הממשות עבורנו נמצאת בתוך הפנטזמטה. אוקיי? הפנטזמטה זה בעצם המקום שהתודעה פוגשת את העולם, היא אומנם פוגשת אותו בצורה שהיא, זה לא הדבר עצמו אלא רק הייצוג שלו, אבל בעצם ברגע שאנחנו עשינו את המהלך הזה נמנענו כאמור מהנפילה לבור האונטו-תיאולוגי, וגם זה אפשר לנו לבוא ולהגיד, אוקיי, אם זה הדבר שבו במקום, זה הלוקוס שהתודעה והמציאות נפגשים, אם אנחנו רוצים להסביר את האדקווציה, אם אנחנו רוצים להסביר את המהות ואת הקיום, אנחנו צריכים להסביר בעצם את האופן שהפנטזמטה נבנית על ידי השכל. אז אני לא ארחיב יותר מדי, אני רק אגיד מה זה פנטזמטה. הפנטזמטה היא, שוב, זה הייצוג החושי שהשכל מציג לנו, והיא מה שמגיע בעצם, האינפוט שמגיע מהחישה, זה מה שקוראים ה-proper sensibilities, שהיא הנקודות אור הקטנות שמגיעות לנו עם הצבעים, וזה הצלילים הקטנים, וזה המגע שאנחנו חשים, או הריחות, זה כל האינפוט הרב גוני הזה שמגיע מתוך המציאות, וזה בעצם באמת המגע שלנו עם המציאות עצמה. עכשיו, מעבר לחושים המסוימים, יש לנו את מה שכינו בשם החוש המשותף.
החוש המשותף, מה שהוא עושה, הוא בעצם יודע לעבוד עם כל החושים, אבל הוא בעצם עושה משחק מסוים של דיפרנציאציה בין החושים, אוקיי? אז הוא יודע לקחת את הצבעים, לעשות איתם השוואות, כמו שעושים היום מחשבים כשהם עושים את האנליזות שלהם, ואז לזהות, נגיד, הבדל בין אובייקטים. הם רואים שיש איזשהו משהו שמפריד בין האובייקטים. הם בעצם באמצעות המשחק הזה של החוש המשותף, אנחנו מייצרים את הפרה-קונספטים שבאמצעותם אנחנו מזהים את האובייקט. אוקיי? אנחנו מזהים את הבקבוק כנגד הרקע שלו. ואז כשאנחנו עושים את זה, אנחנו יכולים בעצם להטיל פנימה את כל המידע החושי בתוך המסגרת שהחוש המשותף בונה לו. אוקיי? ובצורה כזו אנחנו בעצם מקבלים את הריבוי של הנקודות שהם ביחד בעצם מיוצגים תחת אובייקט אחד. עכשיו, תומאס מסביר שיש לנו שתי פעולות של האינטלקט. פעולה אחת זה מה שהוא קורא בשם תפיסה פשוטה, שזה בעצם אותה פעולה שאנחנו מזהים את המהות של הדבר, את ההיבט המופשט שלו שאני רואה פה בן אדם, ומה שהוא קורא בשם שיפוט, ששם אנחנו בעצם רואים את הדבר בתוך הספציפיות שלו, של הקיום שלו. עכשיו, בדרך כלל קוראים את זה כשתי פעולות, אוקיי? פעולת התפיסה הפשוטה ופעולת השיפוט, עושים להם אפילו סדרים וכל מיני דברים כאלה. ובעצם מה שאנחנו באנו ורצינו להגיד, שבעצם לא, אנחנו יכולים לחשוב על זה בצורה אחרת. אתם מכירים את המשחק הזה שילדים משחקים פרוט נינג'ה? משחק חשוב ביותר. בכל אופן, עכשיו, תומאס, כשהוא מדבר על תהליך ההפשטה, אז הוא מדבר על זה במונח מאוד, הוא מדבר על זה שמפשיטים את הדבר מהתנאים המטריאליים שלו. אוקיי? ואתה שואל את עצמך מה זה אומר. בכל אופן, הרעיון פה זה שהאקט של האבסטרקציה, שאני לא אכנס אליו, הוא בעצם אקט שלוקח את הדבר וכמו שולף ממנו את המרכיבים המטריאליים שלו. מה זה המרכיבים המטריאליים? זה כל המרכיבים של הקיום הספציפי שלו. זה הצבע שלו, זה הפריחות שלו, זה הטעם שלו, זה כל המרכיבים שהופכים אותו למעשה למה שהוא, כך שאנחנו, אחרי שאנחנו עשינו את האקסטרקשן הזה, אנחנו נותרים עם השלד המהותי של הדבר. אוקיי? עכשיו, זה הסלייסינג הזה של הפרוט נינג'ה. אז אנחנו בעצם עושים פעולה אחת של שליפה, ואז אנחנו מקבלים עם שני תוצרים. תוצר אחד זה הצד המופשט של הדבר, זה המהות, והצד השני, כל ה-raw material שאנחנו נשארים איתו, זה בעצם ההיבטים הריאליים של הדבר, של קיומו, דה פקטו של הדבר. כאשר הדבר, בעצם אנחנו לוקחים את זה ומאחסנים את זה בתוך הזיכרון שלנו, מה שזה לא יהיה, בעצם באיזשהו מובן הם מצביעים אחד על השני, וכאשר אני משחזר את התפוח שכתבתי בקטיף בגולן, למעשה אני כאילו לוקח את המהות של הדבר ומלביש עליו חזרה איזשהו שאריות עתיקות של התמונה של התפוח שכתבתי בגולן, ולכן אני יכול בעצם לשחזר אובייקט שהוא בעל ניחוח של ריאליות. בכל אופן, אנחנו בעצם מקבלים פה פעולה אחת שמפרידה בין שני דברים, צד אחד הוא בעצם המהות של הדבר, צד אחד הוא בעצם צד הקיום של הדבר, ושני הצדדים האלה הם מתכתבים אחד בתוך השני. אם נעשה לזה איזושהי ויזואליזציה, כשאני מסתכל על המרצפת הזו, אז אני קודם כל מקבל את הקלט החושי הזה של הצבעים המרצדים, וכל תינוק שבא לעולם אין לו מושג מה זה מרצפת ואין לו מושג מה זה מלבניות, הוא פשוט רואה הרבה מאוד אורות שמרצדים לו בתוך העין, ולאט לאט באמצעות תהליך של למידה הוא בעצם בונה לעצמו את המלבניות שבאמצעותה הוא בעצם משלב את המידע החושי אל תוך המהות הנחשבת, ובצורה כזו אנחנו רואים בבו זמניות, אנחנו רואים בבו זמניות גם את ההיבט החושי וגם את ההיבט המושכל. אז כאשר אנחנו חוזרים אל השאלה שהייתה לנו אז, כי אז הצגתי לכם רק צד אחד של המטבע של 5 מרק,
ועכשיו אני מציג לכם גם את הצד השני. עם ריבית, כן. בעצם המהות והקיום הם מהווים שני היטלים או שני צדדים של אותו המטבע שהופשטו מתוך המטבע המקורי, כך שכאשר אני בא ושואל מה מתאים ביניהם, התשובה היא כי מראש הם נלקחו מאותו הדבר, אוקיי? ההתאמה ביניהם הייתה הפשטה ואחרי זה הלבשה. אז כמובן כשאנחנו מדברים על מטבע של 5 מרק, אז זה כבר מושגים הרבה יותר מורכבים, וההתאמות שם הן הרבה יותר מורכבות להסביר אותן, אבל כשאנחנו שואלים ביחס ליכולת של התודעה שלנו להסביר את ההתאמה העקרונית שבין המחשבה והעולם, אז אנחנו מגיעים למושגים הכי בסיסיים שלנו, שאנחנו בונים אותם מהרגע שאנחנו נולדים, ושם אנחנו בעצם מתחילים את כל תהליך הבנייה של המושגים שלנו אל מול המציאות, וזה פחות או יותר הדברים. רק שכחתי להגיד דבר אחד אחרון, שכל הדברים, אנחנו יודעים שאנחנו חיים בעידן ששאלת האמת, שאלת הממשות, הכל בעצם מוטל בספק ואנחנו נמצאים באיזה מין כאוס, ולכן השאלה הזאת של ההתאמה זו שאלה שהיא מאוד מאוד קריטית באמת ל-well-being שלנו. זהו. תודה רבה.